שהרמטכ"ל מבקש שידונו, ועד שיגמרו לדון, כבר גמר את הקרב, זה הרב צימרמן, שכחתי שמו הפרטי. האם תלמיד ישיבה בימינו, האם תלמיד ישיבה בימינו צריכים לעשות משמרות של לימוד בלילה? שאלה מה זה משמרות? כתוב, היית ביום ובלילה. חייבים ללמוד ביום ובלילה. אבל לא כתוב כמה. אם, אמנם, המהר"ל מברר את הגמרות, גם הרמב״ם אומר, בהלכות תלמוד תורה פרק ג', שלא יהיה לילה, זה זמן לימוד, ולא יבזבז שנייה אחת בלילה, לא באכילה ולא בשתייה, ולא בשיחה ולא בשינה. מה, אז הוא לא ישן כל הלילות? אלא מה שנצרך. זאת אומרת, זה האידיאל. לילה זה שקט, אומר המהר"ל, אין הפרעה. אבל כל הדברים האלה צריך לעשות חשבון כולל. מה... כן, אבל שוב, זה אותו נושא. החשבון הוא חשבון כולל. הגאון, שכחתי שמו, לא היה לומד בלילה ליל שבועות, כי הוא עשה חשבון שיפסיד 10 דקות. מי זה? הרב אליושי. יפסיד 10 דקות. צריך לעשות חשבון איך אדם לומד הכי הרבה זמן והכי טוב. יש אדם צריך לישון בלילה, וכמובן, זה לא שייך ללמוד בלילה ולא להגיע לתפילת שחרית או דברים כאלה, או להירדם בשחרית. יש אדם שצריך לנוח ביום, יש אדם לא צריך, לא משנה, זה עניין אישי. אני לומד תורה, אך מרגיש שהייתי משפיע יותר בצבא, למרות שאני יודע את החשיבות, אני לא מרגיש משפיע. מתי דיברנו על זה? יום רביעי שעבר. יציאתו של צדיק, עושה רושם, יצא הודה, יצא הדרה. כלומר, השפעתו העיקרית של האדם היא לא במעשים שלו, היא באישיות שלו. אנחנו לא נגד מעשים, אנחנו לא נגד דיבורים ודיבורי תורה וקדושה וטהרה, אבל עיקר השפעתו של האדם זה האישיות שלו. מה שנקרא הקרנה. ולכן, אם חסר מישהו בצבא, הם מפסיקים ללמוד תורה, הולכים לצבא. אם לא, הם לומדים תורה. ובזה הוא מביא יותר ברכה. הן ברכה גלויה, כי הוא מקרין באומה, קדושה, עוז, טהרה, זה מחזק את צה"ל. הן באורח סמוי, בסוד חיבור הנשמות. אז כל אחד עובד את השם בדרך אחרת, כמבואר, זו מלחמה של כלל ישראל. כל אדם צריך לעשות את חלקו כדי לעזור לנו לנצח. יש לנו חיילים בקו החזית, אבל לכל אדם יש הזדמנות להיות חייל בדרכו שלו. לכל אחד השליחות הייחודית שלו, המשימה הייחודית שלו. מה הוא יכול לעשות כדי לעזור במלחמה הזו?
אז יש לנו חיילים בקו החזית, ויש לנו אנשים שלומדים תורה, אנשים שלומדים צדקה, אנשים שאורזים חבילות אכפתיות לחיילים. אנחנו צריכים כל אדם בודד במאמץ הקבוצתי כדי לעזור לנצח במלחמה הזאת. אז כשאתה לומד את שער הביטחון ואתה מחזק את האמונה שלך ואתה מרעיד את השמיים ומתחבר לשם, זה משפיע ישירות על הצלחת כל הצבא ושל כלל ישראל. זה מהבחורה הזאת, החיילת בת 19 שעובדת אצל דובר צה"ל. אתה חולק על צה"ל? אתה חולק על דובר צה"ל? אמנם אנחנו נגד גיוס בנות, אבל כידוע, קבל את האמת ממי שאמר. מי שרוצה, יסתכל באינטרנט, אוריה גודמן, או בעברית או באנגלית, הוא ישמע אותה. אמנם היא מדברת אנגלית, אבל יש כיתוביות. הבאתי דבריה פעם. עכשיו יש פה שאלה יותר רחבה. אני יודע את החשיבות, אבל אני לא מרגיש. זו המלחמה הישנה. בין השכל והרגש. אנחנו בעד השכל ובעד הרגש. מי שיש לו רק שכל זה ציפור עם כנף אחת. רק רגש עם כנף אחת. צריך שתי כנפיים וצריך איזון. אבל כשיש מחלוקת בין השכל והרגש, השכל קובע. ולא צריך מחלוקת. השכל הוא מבקר את הרגש שיהיה נכון. אלא אנחנו יודעים שרוב האנשים על פני כדור הארץ הם שבויי רגש. זה התחיל מחטא אדם הראשון. מראה נחמד למראה, אבל השם אמר לא, זה לא. ניצחון הרגש. ומאז הרגש מוליך שולל את המין האנושי. בגנזי הראייה, חתנה של הרב קוק, אומר לו, אני לומד תורה, אבל אני לא מרגיש שזה משפיע. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. נגמר הנושא. אדם לא יכול להיות שבוי רגש. צריך, בעזרת השכל, להשפיע על הרגש, שהרגש ירגיש. הרי יש בתורה הרבה מצוות רגש. ואבטחה כמוך, ולא תשנא, ולא תחמוד, שמחת בחגיך, אבל אני לא שמח. תחשוב בשכל מחשבות שיביאו לרגש להיות שמח. אני לא אוהב את הבן אדם הזה. תחשוב מחשבות שתאהב אותו. יש הרבה מצוות רגש, חובות הלבבות. כל הספר זה מצוות רגש. יש מצוות חובות המעשים, חובות הלבבות. אז לא להיות שבוי רגש. מי שמשלם המחיר הכי יקר לשביה, שביה, בידי הרגש, זה הנישואין. הוא מתחתן מבחורה כי הוא מתרגש ממנה. כי היא כל כך יפה. היא כל כך מרגשת. הבעיה היא שהרגש יש לו חיי מדף קצרים. כמו שאנחנו לא יודעים למה הבחור מתרגש מהבחור א' ולא מבחור ב', מה שנקרא סוד אהבה רומנטית, אנחנו לא יודעים מה מונע מהרגש לברוח, מה שנקרא משבר שריקת אהבה רומנטית. והרגש הזה נשחק על פי רוב 3 שנים, יכול להיות 10 שנים, יכול להיות 80 שנה, יכול להיות שבועיים, יכול להיות מינוס 3 ימים. אז אנחנו בעד הרגש הזה, אבל אי אפשר לבנות על הרגש. אבל אנשים בונים על הרגש. תוצאה, 1/3 גירושין בארץ, 85%
גירושים רגשיים. הם לא מתגרשים, כי יש ילדים, פרנסה, עניינים, מעמד, אבל הם כבר לא מאוהבים אחד בשני. זהו, זה נקרא גירושים אמוציונליים. 85%. כי בונים את הרגש, בונים את האהבה על הרגש. כן. שאלה על מה בונים את האהבה. האם בונים את האהבה על השכל או על הרגש? אהבת ישראל אינה עבודה הרגשית לבדה, אלא מקצוע עמוק של חוכמה וכו'. גם אהבת ישראל. אתה רואה כל מיני יהודים, הרגש דוחה. ואתה חושב, חושב, ואתה אוהב. אז יש אהבה רגשית, יש אהבה שכלית. עין רמב״ם, קנה לך חבר, יפה אמר אריסטוטלס, סוגים שונים של אהבה. אין צורך לקרוא במקור אריסטו, שחולק על אפלטון, שכתב ספר שנקרא הסעודה, המשתה, ושם דנים יחד, ויש לו 5-6 שיטות מה זה אהבה. אבל אריסטו חולק על כולם. חולק על רבו. מותר לחלוק על רבו, אם זה 4 מיל או משהו כזה. טוב, בקיצור, אז אהבה לא יכולה להיות בנויה רק על הרגש. השאלה שלך היא, כי אתה מזהה. אהבה שווה רגש. מי אמר? איפה זה כתוב? ומעשה בבחורה שהתחתנה עם בן אדם מכוער שאי אפשר לתאר. למה זה קרה? זה סיפור ארוך. אבל היה לב כל כך טוב ומסירות נפש כל כך גדולה שהיא התאהבה בו. עליו המראה המכוער. זה נקרא The Beauty and the Beast, היפה והחיה. זה האגדה הישנה שזכתה לעיבוד שאנחנו מכירים. זה ממחנכת אחת צרפתייה, שחר תשמע. שם שמתברג, די, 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 די. וזה בשביל החניכות שלה, שלא ילכו שבי אחר בחור, שיש לו בייבי פייס, אז אנחנו יודעים שבפנים, הוא לא שווה. והבחור הזה, הוא לא מי יודע מה, אבל הוא שווה. לכן היא כתבה את הסיפור הזה. יש לו פנים של חיה, שזה ממש לא מלהיב. הוא מעשה שאני המצאתי. כל שנתיים אני ממציא סיפור. לא שווה הרבה, אבל כידוע. טוב לו לאדם סיפור שלו, מתשעה סיפורים של חברו. מעשה בבן אדם שהוא ברשת, לא יודע איך זה נקרא, אינטרנט. אולי מישהו יודע איפה אפשר לקנות את זה, מישהו ענה לו שם, שם, חוב זה. תודה רבה. כל פעם שיש לו בקשה, האדם הזה תורח, עמל, מסביר לו. יום אחד הוא אומר, מישהו יכול להלוות לי 1,000 שקל? דממה, תלחות. הבן אדם הזה אומר, כן, מלווה 1,000 שקל, מחזיר לו. פעם אחרת, אפשר 10,000 שקל, מלווה לו, מחזיר לו. כל פעם שהוא ימצוקה ובצרה, האדם הזה עוזר לו. אדם כל כך טוב. איך קוראים לך? מה אכפת לך? איך קוראים לי? מה זה חשוב? לחץ, לחץ. זה לא איך קוראים לך. זה איך קוראים לך. אז הוא התאהב בבחורה. כל כך לב טוב, כל כך עוזר, כל כך... אחרי זמן מה, הציע לנישואין. הסכימה. אפשר לקבל תמונה שלך, שלך? אמרה לו, אין צורך, לא כדאי. לחץ, לחץ, שלחה לו תמונה. פנים מעוותות לגמרי מתאונת דרכים. קיבל שוק חייו, אמר, סליחה, אני מבטל. אבל הוא היה שקוע בדיכאון עמוק. אמר, אני נבלה. אני נבלה. אחי, זאת הבחורה. מה זה משנה הפנים שלה?
הראשונה אמר, אני מתחתן איתך. הוא הביא אותה הביתה, ההורים שלו כמעט הרגו אותו, אבל זה לא הזיז אותו. ותחת החופה כולם הרימו גבה, זה לא הזיז אותו. ותחת החופה הוציאה מן הכיס, הנה מתנה בשבילך, תמונה, פנים שלי לפני התאונה. זה הסיפור שכתבתי באהבה ואמונה. באו אנשים אמרו, מה הנמשל? הנמשל לתורה? זה לא נמשל, זה הסיפור. לא יכלו לבלוע את זה. לכן, אנחנו בעד הרגש, אבל לא צריך להיות שבוי לרגש. ומעשה ברב אחד גדול, ששאל את הרב ציודה, איך בוחרים בזוג? הוא אמר, בשכל. אמר הרב הגדול, לרגש? אמר לרב ציודה, גם לבהמות יש רגש. עד כאן סיפור הרב הגדול, שקוראים לו יער ירוק. מכירים את הרב יער ירוק? לא? לא. איך אומרים בגרמנית יער? ולד. איך אומרים ירוק? גרין. איך אומרים יער רחוק? גרינוולד. הוא סיפר את זה לפני כולם. אתם יכולים לשאול אותו, הוא יודע באשמה. זה ארוך. מזמן לא שאלנו חידות. זה לא חסר. בגלל המלחמה, עסוקים. חידות, כמה חידות. לא זוכר איזה דף היינו. נהרגה בגלל עדשים. רמז. יומה פ"ג עמוד ב. תשובה, אשתו של קידור. קידור היה לו אכסניה. התארסנו שם רבי מאיר, רבי יהודה ורבי יוסי. אלא נתנו לו את הכיס שלהם, זה השבת, לשמור. ולמחרת הקריש, לא נתתם לי כלום. טוב, נכנסו לחנות שלו, ראו שיש לו עדשים על השפם. כלומר, הוא אכל עדשים. הלכו לאשתו ואמרו, יש כסף שהופקד אצל בעלך, זה שלנו. וכדי שתאמינו לי, לנו, הוא מסר סימן. שנתת לו לאכול עדשים. היא אמרה, נכון, נתנה את הכסף. כשזה נודע לו, התרגז, הרג אותו. טוב, אם כן, נהרגה בגלל עדשים. רש"י, היינו, כתוב בגמרא, מים אחרונים הרגו את הנפש. מה זה קשור? רש"י, שילו נטל מים אחרונים דרך הנוטלים ידיים לקנח את שפתם בידיים. זאת אומרת, יש לו ידיים רטובות? כן, שפתיים. לפקודה שלי, להחלקה, כולם מנקים את השפתיים. שפתיים, נקה! כדי שיהיה קצת אווירה צבאית פה. זה נכון. צריך שפתיים נקיות. טוב, עד כאן היום. צריך למהר לפרוק את הכלים. כי העובד הולך בשלוש. עד כאן היום.